לאור הפיגועים האחרונים, תחנת אשדוד בסיוע כוחות תגבור רבים כחלק מהמערך הארצי, החל משעות הבוקר המוקדמות, נערכה ונפרסה בעיר אשדוד. המאמץ המרכזי כרגע מתרכז באיתור שוהים בלתי חוקיים ופריסת כוחות רבים במקומות הומי קהל. בשעות הבוקר קיימנו הערכת מצב בשיתוף פעולה עם הרשות המקומית וראש העיר שנכח בהערכת המצב. וסיכמנו על שיתוף פעולה שהוא בא לידי ביטוי בכוחות רבים משותפים שיהיו פרוסים ויסיירו ברחבי העיר. אני מבקש מתושבי העיר להיות ערניים וזהירים ולדווח למשטרה על כל תנועה חשודה.